פסטו יוסף עכשיו. זה הולך להיות אחת המנות. ללא ספק. בצק ארמוני עם רוטב פסטו. פרמג'אנו. המהירות סיבוב של המעבדי מזון מחממת את הפסטו, ולכן יש לו פחות פרשנס מאשר אתה עושה אותו ככה. טוב, זה חיה אחרת ממה שאנחנו מכירים. האמת, זה גבינה מתובלת במלא בזיליקום. איתם. Very nice. וואו. זה פגז כל כך. זה כל כך בשרי הפסטה הזאת. כן.